ערב טוב לכולם. השיעור יהיה לרפואת שמחה בת גלית, לרפואת שמעון חיים בן דדה ודוד בן מזל, וכל חולי הקורונה שנמצאים במלון דן פנורמה, שהשם ישלח להם רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף במהרה, וכן לעילוי נשמה לרפואת יונית בת יפה, זיווג הגון, סנדרה דבורה בת נטליה, רפואה שלמה, ולעילוי נשמת לואיס בת פרוזה, שהשם ירחם על נשמתם, רוח השם תנחם בגן עדן. אחים ואחיות יקרים, אנחנו היום בשיעור הלכה, חצי הלכה וחצי אמונה. היום נלמד בכמה דברים שקשורים לסעודה, דברים שקשורים לפת, לסעודה. אז נתחיל בזה, יש לנו בחתונות, באירועים, שאנחנו נוהגים להביא בופה לפני הארוחה. לפני הסעודה מביאים בופה. מביאים שם אוכל לפני ה... החבר'ה של הזום מתבקשים להיות בשקט ולשים על השטק. החבר'ה היקרים של הזום של פסגות, לשים על השטק, כי זה עושה לי פה רעש ומבלבל אותי. אנשים שרגילים להביא את באמצע הסעודה, מביאים את הבופה לפני הסעודה. אז לברך ברכה ראשונה, ודאי שמברכים ברכה ראשונה. כלומר, עכשיו אנשים מגיעים לחתונה, ויש להם בופה. לפני שמברכים המוציא לכם מן הארץ בסעודה עצמה, מביאים להם בופה. פלאפלים, פירות, ירקות, כל מיני דברים כאלה. נשאלת השאלה, אז קודם כל, האם מברכים על זה ברכה? בוודאי שמברכים על זה ברכה. אפילו שעוד מעט נברך המוציא, עוד מעט תהיה חופה. ואחרי החופה אנחנו נברך על זה המוציא לכם מן הארץ. בכל מקום לפני כן, כיוון שעדיין לא ברכנו, המוציא לכם מן הארץ, מברכים על כל מה שאוכלים. השאלה נשאלת אם מברכים ברכה אחרונה או לא מברכים ברכה אחרונה. כלומר, על האוכל שאכלתי לפני הסעודה, יש מנהג אצל המרוקאים שאחרי הקידוש, לפני הסעודה, מביאים מה זאת? מביאים לשולחן כל מיני פירות כדי להרבות בברכות. מברכים, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה. מברכים כל מיני ברכות. השאלה היא, ברכה ראשונה ודאי שמברכים. ברכה ראשונה ודאי שמברכים. השאלה נשאלת אם מברכים גם ברכה אחרונה, או לא מברכים ברכה אחרונה. האם על הדבר הזה מברכים ברכה אחרונה, או לא מברכים ברכה אחרונה? התשובה היא, כל דבר שבא מחמת הסעודה, כל דבר שבא מחמת הסעודה, והוא בא לפתוח את התאבון של הבן אדם שמברך את הברכה, לא צריך לברך עליו ברכה אחרונה. אני חוזר. אדם שעכשיו, כן, תגדיל לי אותם. או בסדר, שימי, זה שימי, זה. כן. ישנים להם על המיטות, שומעים שיעור תורה, איזה צדיקים, כל הכבוד, כל הכבוד. תשמעו, אז אדם עכשיו שמברך לפני ארוחה, לפני הסעודה, לפני שהוא מתחיל לברך המוציא לכם מן הארץ, הוא יושב ואוכל לו כל מיני מטעמים. האם הוא צריך לברך עליהם ברכה אחרונה או לא צריך לברך עליהם ברכה אחרונה? כמו שאתם יודעים, על כל אוכל שאוכלים צריך לברך ברכה ראשונה וברכה אחרונה. ברכה ראשונה מברכים את הברכה שלו, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, ברכה אחרונה, בורא נפשות. אז השאלה הנשאלת, האם צריך לברך ברכה אחרונה או לא מברכים ברכה אחרונה. כלומר, אדם הגיע לחתונה, יש לו בופה. אכל שם פלאפלים, אכל שווארמה, אכל נקניקיות, אכל כל מיני דברים, מזונות, והוא יודע, עוד 5 דקות, הוא נכנס עכשיו לסעוד סעודה שעל הפת. והוא אחרי זה יברך ברכת המזון. האם הוא צריך לברך עכשיו על מה שהוא אוכל, או לא צריך לברך על מה שהוא אוכל? האם הוא צריך לברך ברכה אחרונה, או לא צריך לברך ברכה אחרונה? התשובה היא, הוא לא צריך לברך ברכה אחרונה, הוא צריך לברך ברכה אחרונה, סליחה, הוא צריך לברך ברכה אחרונה, אלא אם כן מה שהוא אכל זה בא לפתוח לו את התיאבון. יש פעמים שאוכלים פלפל חריף, אוכלים דג מלוח לפני הארוחה כדי לפתוח את התיאבון של הארוחה. אז אם הוא אכל כזה דבר שהוא בא לפתוח את התיאבון של הארוחה, הוא לא התכוון לסבוע מזה. הוא סתם אכל כל מיני דברים קטנים רק כדי לפתוח את התיאבון של הסעודה, במקרה כזה לא יברך ברכה אחרונה על מה שהוא אכל. אבל אם הוא עכשיו ברך, הוא אכל את האוכל כדי לסבוע, כמו שאוכלים בדרך כלל בבופה,
בבופה אוכלים שם פלאפל, שווארמה, דברים טובים, כל מיני בורקסים, כל מיני סביח, טונות, פריקסה, כל מיני דברים מעניינים שמביאים בזה. כיוון שכשהוא אוכל את זה, הוא אוכל את זה כשכוונתו היא באמת, כוונתו היא לסבוע מזה, הוא לא בא לפתוח את התיאבון לקראת הסעודה, אין לזה קשר לסעודה. לכן הוא צריך לברך ברכה אחרונה על מה שהוא אכל, ואחרי זה ייכנס לסעודה, ייטול ידיים, יברך המוציא לחם מן הארץ, ויברך ברכת המזון בסוף הסעודה. כלומר ככה, כל דבר שאוכלים לפני הסעודה צריך לברך עליו ברכה אחרונה, חוץ ממקרה אחד, שהוא אכל את האוכל הזה כדי לפתוח את התיאבון. אם הוא התכוון לפתוח את התיאבון בשעה שהוא אכל את האוכל הזה, אז הוא לא מברך על זה ברכה אחרונה, אלא הוא סומך על הסיום שהוא יברך ברכת המזון בסוף, הוא יפתור את זה ביחד עם הזה. כמו שאתם יודעים, בתוך הסעודה, האדם שנמצא בתוך הסעודה, ברך המוציא לך מן הארץ, הוא לא מברך שהכל נהיה בדברו. הוא לא מברך שהכל נהיה בדברו על המשקה. למה הוא לא מברך שהכל נהיה בדברו על המשקה? כיוון שמים הם בתוך הסעודה, מים בתוך הסעודה, הם באים בדרך כלל, המים בתוך הסעודה באים להרוות את סמעונו מחמת הסעודה, לא מתוקה, בין אם זה שתייה חריפה, ערה, קוניאק, וויסקי, וודקה וכל הדברים האלה, כשהוא אוכל עכשיו והוא שותה בתוך הסעודה, לא מברך על מה שהוא אוכל בתוך הסעודה. זה דברים שלמדנו כבר, אבל צריך לזכור אותם. דברים שהם באים מחמת הסעודה, לא מברכים עליהם בתוך הסעודה. גלידה בסוף הסעודה, מברכים עליה. על הגלידה מברכים, אלא אם כן זה גלידה, גלידה כזאת שהיא בעצם, היא ארטי קרח מה שנקרא. ארטי קרח, אם אדם אוכל ארטי קרח בסוף הסעודה, לא מברך עליו שהכל נהיה בדברו. על ארטי קרח באמצע הסעודה, לא מברך עליו שהכל נהיה בדברו, כי ארטי קרח בסך הכל זה מים. ארטי קרח זה נחשב כמים. וכשאדם עכשיו שותה מים באמצע הסעודה, לא מברך עליו, כמו שאמרתי. על שהוא שותה יין, מים באמצע הסעודה, לא מברך עליו שהכל נהיה בדברו. ולמה? כיוון שאין דרך, שהדבר הזה הוא בא לא משום שהוא לקנח את הפה שלו, אלא משום שום עצמה שהיה, הוא היה צמא. כיוון שהוא היה צמא, לא מברך עליו באמצע הסעודה. זה כלל גדול ב... מה? מי זה צועק שם? לשים על השטק בבקשה, כל הצדיקים של פסגות, לשים על השטק שלא נשמע את הצעקות שאתם צועקים בבית על האישה שלכם. כן, אז עכשיו אוקיי, אז זה לגבי הדברים שיש לנו בתוך הסעודה, משקה בתוך הסעודה. מה עם הדברים שבתוך הסעודה, למשל, אדם אוכל מלפפון באמצע הסעודה, האם מברך עליו או לא מברך עליו? אם אדם עכשיו מברך על מלפפון באמצע הסעודה, אוכל גזר באמצע הסעודה, אוכל קולורבי באמצע הסעודה, כל הדברים האלה, הכלל בזה הוא כלל ידוע שאומר מרן, כל דבר שבא מחמת הסעודה, הוא בא להסביע מחמת הסעודה, הוא בא ללפת את הפת מחמת הסעודה, כל הדברים האלה, אין מברכים עליהם באמצע הסעודה. למשל, אורז, כשאני אוכל אורז באמצע הסעודה, אני לא מברך עליו. סעודה, כשאני אומר סעודה, הכוונה שאחרי שבירכתי המוציא לחם מן הארץ. בירכתי המוציא לחם מן הארץ, אני לא מברך עכשיו באמצע הסעודה על אורז, על יטריות, על דגים, על בשר, על נקניק, על ספגטי, על ירקות שאני אוכל, סלטים, חומוס, טחינה, צ'יפס, סלט. כל הדברים האלה, אני לא מברך עליהם באמצע הסעודה, כיוון שהם באים מחמת הסעודה, הם באים, מה שנקרא, ללפת את הפת. יש לנו כלל שאומר, כל דבר שבא ללפת את הפת, כל דבר שבא ללפת את הפת, אין מברכים עליו בשעת הסעודה. זה בדברים מסוימים שיש בהם ספק, למשל מעדן. יש להם דברים שיש בהם ספק, האם מברכים עליהם באמצע הסעודה או לא מברכים עליהם באמצע הסעודה. למשל המעדן, מה הספק במעדן? המעדן, יש לנו ספק עליו, שמה הוא בא לקנח, או שהוא בא ללפת את הפת. כל דבר שבא לקינוח, מברכים עליו באמצע הסעודה. למשל, אדם אוכל ענבים בסוף הסעודה, מברך עליהם. אדם אוכל אבטיח בסוף הסעודה, מברך עליו. אדם אוכל אננס, סוכריות, מברך עליהם שהכל נהיה בדברו. אדם אוכל גלידה בסוף הסעודה, מקנח איתה את הסעודה, צריך לברך עליה שהכל נהיה בדברו. וכן על זה הדרך. כל הדברים שהם באים מחמת הסעודה, אם הם באים להסביע, אני לא מברך עליהם באמצע הסעודה. ואם הם באים לקנח, למתק את הפה, אני מברך עליהם בסוף הסעודה. גם כשאכלתי המוציא לחם מן הארץ, אני מברך בסופו של דבר על תפוח עץ, על ענבים וכו'. יש דברים שהם 50-50.
יש רגילות לאכול אותם באמצע הסעודה, ויש רגילות של לאכול אותם בסוף הסעודה. למשל מעדן. מעדן של, של שוקו, מעדן של וניל, או כל מיני סוגי מעדנים. הילדים שיהיו בריאים רגילים לאכול את המעדן באמצע הסעודה, אוכלים את זה עם לחם. ככה רגילים הילדים. רגילים לאכול את המעדן באמצע הסעודה עם לחם. ואילו המבוגרים יותר, רגילים לאכול את המעדן בסוף הסעודה, בלי לחם, לקנח בהם את הסעודה, אוכלים את המעדן לקינוח סעודה, כמו מלבי וכדומה. זה מה שנקרא, יש כאלה שנוהגים כך, ויש כאלה שנוהגים כך. מה נעשה אנחנו המבוגרים? המבוגרים שאוכלים את המעדן בסוף הסעודה לקינוח, לא מברכים על מעדן בסוף הסעודה, אפילו שמקנחים בו את הסעודה. למה? כיוון שיש רגילים. זה למשל דוגמה, אם אדם החליט עכשיו לשתות קולה לקינוח סעודה. הוא רוצה לשתות את הקולה לקינוח סעודה. הוא לא מברך על הקולה בסוף הסעודה. למה? כיוון שהוא שתה קולה, שכל הרגילים לשתות באמצע הסעודה, לא לקינוח, רגילים לשתות את הקולה לרוויה, אפילו אם הוא החליט עכשיו לקחת את הקולה ולשתות אותה לקינוח סעודה, כיוון שיש רגילים לקחת ולהשתמש בזה לא לקינוח סעודה, בת לדעתו אצל כל אדם, והוא לא מברך על זה שהכל נהיה בדברו. לכן מעדן, מי שאוכל מעדן או חלווה, ממרח חלווה וכדומה, והוא רוצה לאכול את זה בקינוח סעודה, לקנח סעודה ולברך, לאכול את זה בקינוח סעודה, ספק ברכות להקל, הוא לא מברך על זה בסוף הסעודה. אפילו שהוא אוכל את זה למתק, אפילו שהוא אוכל את זה בעצם בשביל שימתק לו את, את הסעודה, כיוון שהוא עושה את זה שלא לצורך, כיוון שהוא עושה את זה למתק, אפילו שהוא עושה את זה למתק, בגלל שיש רגילות לאכול את המעדן ואת החלווה באמצע הסעודה לילדים וכדומה, גם אם אוכל את זה לקנח סעודה, לא מברך עליו. זה דבר הדומה לערק, ערק, קוניאק, וויסקי. יש כאלה ששותים ערק, האם אני מברך, אם אני עכשיו באמצע הסעודה, אני מברך על הערק או לא מברך על הערק? אז יש כאלה שותים את הערק בתוך הסעודה כדי להרוות את סימונם. שתייה חריפה, כמו בירה, שותים את זה ככה, כמו מים. ויש כאלה שותים את הערק רק בסוף הסעודה לקנח, לקינוח סעודה. שותים קצת ערק שיהיה להם טעם טוב בפה. אז לא יברך על הערק באמצע הסעודה. זה הכלל, ערק באמצע הסעודה לא מברכים עליו בכלל. למה לא מברכים עליו בכלל? כיוון שיש דרך לברך על הערק, לשתות את הערק בתחילת הסעודה, או ששותים את הערק לעכל את המזון, שותה את הערק לעכל את המזון, אפילו אם הוא שותה את זה לבדו, לא מברך עליו באמצע הסעודה, על הערק בכלל. אותו דבר, גם כן לגבי הדין הזה של מעדן, או איך קוראים לזה, או החלווה, או כל הדברים האלה שאוכל בסוף הסעודה, לא מברך עליהם. למה? כיוון שישנם אנשים שרגילים לאכול את המעדן עם לחם, ישנם אנשים שרגילים לאכול איך קוראים לזה, את החלווה עם לחם, אז אפילו שהוא מחליט לאכול את זה לבד, לא מברך על זה באמצע הסעודה. זה עד כאן, למדנו את זה שבוע שעבר גם, זה הכללים של מה שנמצא בתוך הסעודה. יש עוד כלל אחד שצריך לדעת, אם אדם עכשיו אוכל פיצוחים, מברך עליהם בסוף הסעודה. הגישו לו פיצוחים, מברך עליהם בסוף הסעודה. על עוגה, אני אמרתי את זה שבוע שעבר, אני אחזור לצופים הנוספים שהתווספו אלינו, בסוף הסעודה לא מברכים על עוגה. זה כלל מאוד חשוב שהרבה אנשים לא יודעים אותו. אם הגישו לך עוגה בסוף הסעודה, לכתחילה לא מברכים על העוגה בסוף הסעודה. למה לא מברכים על העוגה בסוף הסעודה? כי העוגה הזו שאתה אוכל היא ספק לחם. היא ספק לחם. יש כמה דעות בבורא מיני מזונות, מתי זה לחם, מתי זה מזונות. יש דעה שאומרת כשזה מתוק זה נהפך להיות בורא מיני מזונות. כל דבר מתוק נהפך להיות ברכתו בורא מיני מזונות. יש דעה שאומרת כל דבר שהוא ממולא נהפך להיות ברכתו בורא מיני מזונות. ויש דעה שאומרת שכל דבר שהוא נקסס, ברכתו בורא מיני מזונות. יש בזה כמה וכמה שיטות. לכן, יש לנו ספקות על הלחם, מתי ברכתו המוציא ומתי ברכתו מזונות. בגלל שיש לנו כמה וכמה ספקות, מתי ברכתו המוציא ומתי ברכתו מזונות, לכן על העוגה בסוף הסעודה לא מברכים. למה לא מברכים? כי אולי יצאנו ידי חובת העוגה הזאת בזה שבירכנו המוציא לחם מן הארץ, כי זה ספק לחם.
אני חוזר. כשבירכתי המוציא לחם מן הארץ בהתחלה, יש ספק, אולי פתרתי את המזונות של העוגה עכשיו שאני רוצה לאכול. ולכן, על עוגה בסוף הסעודה לא מברכים, חוץ מכמה מקרים שאפשר לברך עליהם על עוגה בסוף הסעודה. כל סוגי העוגות בסוף הארוחה לא מברכים עליהם, חוץ ממקרים בודדים שאפשר לברך עליהם באמצע הסעודה. ואלו הם, קבוקים, בוטנים אמריקאים, אפשר לברך עליהם בסוף הסעודה, על קבוקים. נא לשים על השטק, חברים, צדיקים. אתם שם בפסגות שעושים לי רעש, לשים על השטק, השטק, שלא נשמע את הרעש שבבית, כי זה מפריע לנו בשידור. בבקשה לשים על השטק, כן, יופי, כל הכבוד. כל הכבוד. שומעים את הרעש בשידור, משה נחמן? כן. שומעים את הרעש בשידור? אם יש רעש פה, זה גם מפריע. אוקיי. שימי לא באשטק. שימי! מהטלפון פה אני חושב שזה אפשר. כן. אז איפה היינו? איפה היינו? איפה היינו? איפה היינו? איפה היינו? עוד מקרה יש לנו. כן. איך? על מה הם לא מברכים באמצע הסעודה? אם אכלתי עכשיו באמצע הסעודה, דבר ליחד עם לחם, אפילו אם אכלתי אותו אחרי זה בלי לחם, היינו במזונות. על מה מברכים מזונות באמצע הסעודה? על עוגה אמרתי לא מברכים באמצע הסעודה, כל סוגי העוגות לא מברכים עליהם באמצע הסעודה. למה לא מברכים עליהם באמצע הסעודה? כיוון שמספק המוציא לחם מן הארץ. אז לא מברכים עליהם באמצע הסעודה. חוץ מקבוקים, ביסלי וכדורי שוקולד. אני חוזר, חוץ מקבוקים, ביסלי וכדורי שוקולד, שעליהם אני מברך באמצע הסעודה, כל השאר אני לא מברך עליהם באמצע הסעודה. למה אני לא מברך עליהם באמצע הסעודה? ספק לחם, אפילו על בקלאווה ועל ופלים וכדומה, לא יברך עליהם באמצע הסעודה. למה לא יברך עליהם באמצע הסעודה? כיוון שהם ספק בלחם. אז על זה אני חוזר ואומר. המזונות שמבגישים בסוף הסעודה, כדאי מאוד שהגברת תגיש את המזונות אחרי ברכת המזון. כדאי מאוד שהגברת תגיש את ה... את ה... איך? כמה יש שם? כן. אבל ככה אני גם רואה אותם. טוב. בסדר, רבותיי היקרים. אז יש עוד מקרה, רבותיי. עוד מקרה שצריך לדעת אותו. במקרה ואדם אכל עכשיו, למשל, אבטיח יחד עם לחם. אכל באמצע הסעודה אבטיח יחד עם לחם. האם יברך בסופו של דבר אם הוא רוצה לאכול אבטיח לבד, או לא יאכל, או לא יברך כשהוא לבד? בסדר, תשאיר ככה הכי טוב. אני חוזר על ההלכה. אדם עכשיו שאוכל יחד, יצא לו לאכול סלט וולדרוף. סלט וולדרוף, ככה אני לא יודע אם אמרתי את השם נכון. יש בו תפוחים, יש בו גוזים, יש בו אננס וכדומה. אכל סלט יחד עם לחם. בסוף הסעודה הגישו לו תפוחים לבד. האם יברך עליהם או לא יברך עליהם? הבנתם את השאלה? הקהל פה יכול להגיד לי מראש משהו, כן, הבנתם? אדם עכשיו אכל סלט וולדרוף. בוא נגיד ככה, אדם פתאום היה בא לו לאכול לחם עם ענבים. הוא אכל באמצע הסעודה לחם עם ענבים. בסוף הסעודה הביאו לו ענבים לבד. האם יברך על הענבים או לא יברך על הענבים? הבנתם את השאלה? יש בזה מחלוקת גדולה בראשונים. האם כיוון שהוא אכל בהתחלה סלט וולדרוף,
הוא אכל אותו תפוחים ואננס ושאר דברים, אכל את זה יחד עם, אכל את זה יחד עם, איך קוראים לזה? עם לחם. הוא נפטר בברכת התפוחים, פטר את התפוחים את האננס לגמרי או לא? יש בזה מחלוקת רבנו יונה והריף והראש. רבנו יונה אומר, כיוון שהוא עכשיו אוכל את זה לקינוח, הוא צריך לברך על זה, אפילו שהוא אכל את זה יחד עם לחם בהתחלה. הראש אומר, לא, כיוון שאכל את זה ביחד בהתחלה, זה נהיה תפל לו, ומה שהוא יאכל אחרי זה, זה נקרא תפל, ולא יברך עליו באמצע הסעודה. ולכן, הלכה למעשה, כמו שאתם יודעים, יש לנו כלל ברזל. כל פעם שיש לנו ספק, אחד אומר לברך, אחד אומר לא לברך, ספק ברכות להקל, לכלל ברזל הוא בידינו, ספק ברכות להקל. לכן במקרה הזה, אם אדם עכשיו אכל סלט וולדרוף יחד עם לחם, ויש בסלט וולדרוף תפוח עץ, בסוף הסעודה הגישו לו תפוח עץ, לא יברך על התפוח עץ בסוף הסעודה. למה לא יברך? כיוון שיש ראשונים שאומרים שהוא אכל, אוכל איתו בהתחלה עם לחם, והוא נפטר בזה יחד עם הלחם, אחרי זה שהוא רוצה לאכול את זה בלי לחם, הוא לא יברך על זה בכלל. אותו דבר אננס, אותו דבר אדם החליט לאכול לחם עם אבטיח. פתאום היה לו מצב רוח, לקח לחם, שם עליו חתיכת אבטיח ואכל אותו. בסוף הסעודה הגישו לו אבטיח לקינוח. האם הוא צריך לברך על האבטיח או לא צריך לברך על האבטיח? התשובה היא לא יברך על האבטיח. למה לא יברך על האבטיח? כיוון שהוא אכל בתחילת הסעודה לחם עם אבטיח, כיוון שהוא אכל בתחילת הסעודה לחם עם אבטיח, הרי שהוא נפטר בברכה של ברכת בורא פרי האדמה בלחם מהאבטיח, הוא נהיה תפל, ואפילו אם הוא יאכל אחרי זה בסוף הסעודה, גם כן עם יאכל אבטיח לבד, כיוון שבתחילת הסעודה הוא אכל לחם אבטיח ביחד, הוא נפטר מברכת בורא פרי האדמה. אז לשים לב רבותיי, לפעמים באמצע הסעודה יוצא שאכלנו כמה דברים ביחד. באמצע הסעודה אכלנו כמה דברים ביחד, אז אם עכשיו ביחד עם הלחם, אם יצא שאכלתי דבר עם הלחם, למשל מלפפון, אדם עכשיו אכל מלפפון יחד בתוך הסעודה, פתאום בסוף הסעודה הביאו לו מלפפון לקינוח, כמינה כמה עדות, הביאו לו מלפפון כלוף עם מלח מלמעלה לקינוח סעודה, לא יברך על המלפפון בסוף הסעודה. למה לא יברך על המלפפון? כיוון שבתחילת הסעודה הוא אכל אותו עם לחם, והמלפפון בדרך כלל הרגילות לאכול אותו יחד עם לחם, נכון? המלפפון, הרגילות, סלט מלפפון, הם לא אוכלים מלפפון עם פיטה? הפרסים אוכלים לקינוח, אבל אוכלים את זה גם בתוך הסעודה. אוכלים מלפפון גם בתוך הסעודה. אוכלים איזה סלט מלפפונים, סלט ירקות, מה זה? זה סלט ישראלי, מה זה סלט ישראלי? לא אוכלים סלט ישראלי באמצע הסעודה? אוכלים סלט ישראלי באמצע הסעודה. אז כיוון שהמלפפון נאכל ביחד בתוך הסעודה, לא מברכים על המלפפון שמביאים אותו בסוף הסעודה. למה? כי הרגילות הוא לאכול מלפפון בתוך הסעודה. אז נזכור את ההלכה הזאת, שכל דבר שאכלתי יחד עם לחם, דוגמה אני אתן לכם, אדם עכשיו אכל לחם והיה בו, מעליו היה גרעיני חמניות. כן? גרעיני חמניות. ואחרי זה הביאו לו גרעיני חמניות לפיצוח. כיוון שהוא אכל גרעיני חמניות יחד עם הלחם, לכאורה הוא נפטר מגרעיני החמניות שהוא אוכל לאחר מכן. למה? כי זה תפל לו, זה היה בתחילת הסעודה תפל לו. כיוון שזה היה בתחילת הסעודה תפל לו, אז אני אומר לו, כיוון שהוא היה בתחילת הסעודה תפל, אז הוא נהפך להיות תפל לכל הסעודה, וממילא לא מברכים עליו באמצע הסעודה. עכשיו אנחנו עוברים לעוד הלכה שכתובה בשולחן ערוך, היא לא כל כך שכיחה. יש נקרא מושג סילוק שולחן. מה זה נקרא סילוק שולחן? סילוק שולחן זה נקרא כשמסלקים את השולחן, זה רגיל באולמות בבני ברק. אתה יושב לאכול, הולך לרקוד, חוזר לשבת, אין שולחן. אין שולחן, אין אוכל, אין חתן, אין קלה. המלצרים רוצים ללכת הביתה, לוקחים את השולחנות. כן? זה נקרא סילוק שולחן. ומה עושים לך? עושים לך שולחן קטן בצד, שמים עליו קינוחים. אבל עיקר השולחן נעלם. השולחן שלנו נעלם. זה נקרא סילוק שולחן. אומר מרן, יש מקרים כאלה בודדים, הם לא כל כך שכיח, אבל יש מקומות באולמות שבשעה 12 כבר עושים את השולחנות. כולם עושים את השולחנות, רוצים ללכת הביתה. ובשעה 12 אתה בא, עוד לא בירכת ברכת המזון, אתה רוצה לשבת לאכול, עוד לא בירכת ברכת המזון, והנה
השתבח שמו לעד, לקחו לך את הלחם, לקחו לך את השולחן, השאירו לך רק, השאירו לך רק את ה... איך קוראים לזה? את הקינוחים. אומר מרן, במקרה כזה שסילקו את השולחנות שהלחם היה על גביהם, צריך לברך ברכה ראשונה וברכה אחרונה על הקינוח. ברכה ראשונה וברכה אחרונה על הקינוח. למה? כיוון שמתי אני מברך רק ברכה ראשונה, הביאו לי עכשיו ענבים, הביאו לי פירות טובים, תפוחים, אגסים, מנגו, אפרסקים וכו'. אז בדרך כלל, בסוף הסעודה, מברכים ברכה אחת, ברכה ראשונה. ברכה אחרונה, לא מברכים. למה ברכה ראשונה, אחרונה לא מברכים? היא נפטרת בברכת המזון. אני מברך בורא פרי העץ, אני פותר את הברכה. ברכה אחרונה, אני לא מברך, אני נפטר בברכת המזון. אבל פה, כיוון שאני סילקתי את השולחן, סילקתי לגמרי את השולחן, השולחן כבר לא נמצא פה, ממילא, כיוון שהשולחן כבר לא נמצא פה, ממילא אין לי מה, אין לי קשר בין ברכת המזון לבין בין ההוגות, בין הדברים שאני אוכל עכשיו. וכבל שאין לי קשר ביניהם, הרי שאני צריך לברך ברכה ראשונה וברכה אחרונה. גם ברכה ראשונה וגם ברכה אחרונה. למה? כיוון שהיא לא נפטרת, הברכה הזאת לא נפטרת בברכת המזון. אבל זה במקרה יוצא דופן ומיוחד מאוד, במקרה יוצא דופן ומיוחד מאוד, של סילוק שולחן. מה זה סילוק שולחן? שסילקו לי את השולחן מלפניי, הלחם לא נמצא לפניי, השולחן שאכלתי בו לא נמצא לפניי, ברגע שכולם לא נמצאים לפניי, הרי אני צריך לברך גם ברכה ראשונה וגם ברכה אחרונה. יש שאלה מעניינת. יש שאלה מעניינת. בן אדם עכשיו הגיע הביתה ואכל חתיכת לחם קטנה. אשתו הכינה חלות, איזה ריח בבית, יום שישי הגיע או יום חמישי בלילה, אשתו הכינה חלות, כל הבית ריח גן עדן. עכשיו גבר טוב, מה עושה? תואם מהחלות. גבר טוב תואם מהחלות ואומר לאשתו, אשתי יקרה, איזה חלות, בן פורת יוסף, חלות טעימות. טוב, אבל הגבר לא רוצה עכשיו לברך המוציא לכם מן הארץ ברכת המזון. הוא רוצה, מה שנקרא, בקטנה. הוא רוצה רק לאכול חתיכת לחם קטנה כדי להחמיא לאשתו על החלות שהיא אפתה. השאלה הנשאלת, אז קודם כל, אתם יודעים, ההלכה אומרת שמי שאוכל פחות מכזית לחם לא צריך נטילת ידיים. נותן ביס קטן בלחם. מה, בשביל ביס קטן צריך נטילת ידיים? לא צריך נטילת ידיים. אז יברך, לא בלי נטילת ידיים, אבל המוציא לחם מן הארץ צריך לברך. המוציא לחם מן הארץ חייב לברך. זה לא קשור כמה אתה אוכל, אתה חייב לברך. כל הנהנה מהעולם הזה בלא ברכה, כאילו גזל. כל הנהנה מהעולם הזה בלא ברכה, כאילו גזל, חייב לברך. נשאלת השאלה, אדם שאכל עכשיו המוציא לחם מן הארץ, פחות מכזית, בלי נטילת ידיים, ואחרי זה, זהו, סיים לאכול. אמר לאשתו, אכלות יצאו מדהימות. נשאלת השאלה, האם הוא יכול להמשיך לאכול עכשיו, הוא צריך לברך או לא צריך לברך? הוא אכל פחות מכזית. אכל פחות מכזית לחם. אליהו, אתה שומע אליהו? תקשיב טוב. אני עושה לך בוחן. אחרי הקורונה אני עושה לכם מבחן. לכל אלו שזה, אני עושה לכם מבחן. אדם שאכל עכשיו פחות מכזית. חתיכת לחם קטנטנה. סיים, לא רוצה יותר. נגמר. ממשיך לעיסוקיו. עכשיו יש לו, רוצה לאכול צ'יפס. יברך על הצ'יפס או לא יברך על הצ'יפס? רוצה לאכול כל מיני דברים אחרים. יברך עליהם או לא יברך עליהם? האם הוא נפטר? בגלל שהוא ברך המוציא לחם מן הארץ בהתחלה. הוא נפטר מכל השאר או לא נפטר מכל השאר? זו השאלה. יש בזה מחלוקת בין הרב עובדיה לרב משה לוי. הרב משה לוי אומר, כיוון שברך המוציא לחם מן הארץ, פתר את כל הדברים שבאים אחריו. אפילו אכל פחות מכזית. ככה אומר הרב משה לוי. כיוון שברך המוציא לחם מן הארץ, פתר את כל הדברים הבאים אחריו. אבל הרב עובדיה בחזון עובדיה חולק עליו בתוקף, ואומר, כל שלא אכל כזית לחם, לא פתר את כל האוכל שבא אחריו. לכן אומר הרב עובדיה לכתחילה בסעודה, כדאי שמיד בתחילת הסעודה יאכל כזית לחם.
יש כאלה בתחילת הסעודה אוכלים חתיכה. הרי עוד לא אכלת כזית. מתי כל הסלטים נפטרים? אחרי שאכלת כזית. רק אז זה נחשב כסעודה. אז ממילא איך אתה עכשיו יכול, אחרי שאכלת פחות מכזית, אתה יכול עכשיו להתחיל לאכול סלטים. קודם כל תאכל כזית, ואחרי זה תברך, אחרי זה תאכל לאכול סלטים. אבל במקרה כזה גם כן אפשר להקל, זה חומרה בעלמה, כיוון שהוא מתכוון לאכול, כשהוא מתחיל לאכול, הוא אוכל כזית, הוא מתכוון להמשיך לאכול יותר מכזית, אז זה בסדר. אבל לכתחילה ראוי שאדם יאכל בתחילת הסעודה, יברך על הכזית, יאכל כזית, ורק אחרי זה יאכל מהסלטים. כדי שיהיה לו מה שנקרא סעודה אורגנל, שיהיה לו סעודה אורגנל, ואחרי שיש לו סעודה אורגנל, הוא יהיה מה שנקרא בתוך הסעודה, ואז הוא יוכל להמשיך לאכול כרגיל. אז אני חוזר עוד פעם. מי שאכל פחות מכזית, ואחרי זה רוצה להמשיך ולאכול, האם יכול להמשיך ולאכול, או לא יכול להמשיך ולאכול? התשובה היא, מי שאכל פחות מכזית, האם הוא יכול להמשיך ולאכול, או לא יכול להמשיך ולאכול, חייב לברך על כל מה שהוא אוכל. מי שאוכל פחות מכזית, חייב לברך על כל מה שהוא אוכל. אחרי זה, כך דעתו שמרן רבנו עובדיה יוסף, וכך הלכה, אופה, זה זז. חייב לברך על כל מה שהוא אוכל. מה, בטריה נגמרה? כמה זה עומד? מה, הם אומרים שלא שומעים? כי זה יורד אחרי 40 דקות. זה יורד אחרי 40 דקות, תמיד. תביא לי רגע. טוב, אני אמשיך. איך? כי הרב עובדיה ראה אותו וחלק עליו בכל תוקף והביא הרבה ראיות נגדו. וגם מסתבר, זה מאוד, אתה צודק, אבל מסתבר ככה. כיוון שפחות מכזית זה לא לחם, זה מה זה? זה כלום. זה מה פתאום שברכת המוץ יפתור לך זה? מה פתאום ברכת המוץ יפתור לך את העוף שאתה אוכל אחר כך? או את הצ'יפס שאתה אוכל אחר כך? או את האורז שאתה אוכל אחר כך? רק אם זה בתוך סעודה, האורז זה בתוך, אכלת כזית, קבעת סעודה, יש לך פה סעודה, אז אני יכול להגיד שמה שאני בא אחר כך, זה תפל הסעודה. העוף תפל הסעודה. אבל אם אכלתי חתיכת לחם כזאת קטנה, אני אוכל אחרי זה שלוש עופות, אני לא אברך עליהם. אתה מבין? ההיגיון אומר גם שזה לא נפטר. הרב משה לוי, עליו השלום, הביא ראיה מיין. הביא ראיה יפה. הרב עובדיה דחה אותה. מה הראיה שהוא הביא? יין כן פותר. אדם, יש לנו כלל שאומר שמי ששתה יין, פתר את שאר המשקים. מי ששותה יין פותר את שאר המשקים. מה הכוונה? אדם עכשיו החליט לשתות יין, סתם, בורא פרי הגפן. אני אברך, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. זה עובד? לא, אבל זה צריך לעבוד קודם. זה עובד? יופי. עכשיו ככה. מי שלקח יין עכשיו, מעט יין, ברך עליו בורא פרי הגפן. אחרי זה הביאו לו שאר משקים, לא מברך על שאר המשקים. כן, יופי, באו לי קצת עכשיו חבר'ה שאני יכול לדבר איתם קצת. מי ששתה יין, שתה יין, לא מברך על השאר המשקים שבאו אחריו. יין הוא ראש לכל המשקים. יין הוא חזק, הוא גיבור. הוא פותר את כל המשקים שבאים אחריו. אז לכן מי ששתה עכשיו יין, פתר את שאר המשקים. לא מברך על הבירה, לא מברך על הערק, לא מברך על הקוניאק, לא מברך... מי שברך בורא פרי הגפן על היין, פתר את שאר המשקים. זה דבר כלל ידוע וכלל ברזל. כמה יין הוא צריך לשתות כדי לפתור את שאר המשקים? לא. יש בזה מחלוקת באחרונים, מחלוקת גדולה באחרונים, אבל שהכנסת הגדולה ועוד אחרונים אומרים, אפילו אם שתה מעט, כך פסק המשנה ברורה גם, אפילו אם שתה מעט יין, פתר שאר המשקים. כן, זה ההלכה. אפילו אם שתה מעט יין, פתר שאר משקים. לפעמים עושים ברית מילה, ואתה רצית לשתות כדי שיהיה לך בן זכר בעזרת השם. רואים אותי? כדי שיהיה לך בן זכר, שתית בורא פרי הגפן, שתית מעט מהיין, אחרי זה הביאו לך בירה, אל תברך, ברכה לבטלה. אותו דבר בחתונה.
אם אתה רדפת, עוד לא התחתנת, אתה רוצה עכשיו רדפת אחרי הכוס כדי סגולה לשתות מהיין כדי להתחתן, או שהתחתנת ואתה רוצה להתחתן עוד פעם, יש לך בעיות רציניות. אז במקרה כזה, גם כן, מה אנחנו אומרים? במקרה כזה, כיוון ששתית מעט מהיין, לא מברך אחרי זה על שער המשקים. אז אומר הרב משה לוי, הנה ראיה. אתה רואה שהיין פותר שער משקים, אפילו אם היה שם, אם שאתה פחות מרבית, אז גם בלחם נגיד אותו דבר. הרב עובדיה אומר, לא. יין, הברכה שלו, יין הוא ראש לכל המשקים. בורא פרי הגפן זה ברכה מיוחדת, זה ברכה חזקה. עצם זה שבירכתי בורא פרי הגפן, פתרתי שער משקים. אבל לחם, אין לו כוח לפתור את כל הדברים שבאים אחריו, אם אני לא בתוך סעודה, אם לא אכלתי כזית לפחות. לכן הרב עובדיה סובר, שאם לא אכל כזית, לא מברך ברכה אחרונה על זה. זה מחלוקת בין הרב משה לבין הרב עובדיה, הלכה למעשה, זה מאוד שכיח. אני הקטן אומר, מתי בפת? אם הוא אכל יותר מכזית. זה מה שהרב עובדיה אומר. לפת מתי יש כוח? תראה, אני אגיד לך יותר מזה. הרב עובדיה אומר סברה, לא רציתי להגיד להתעסק עם זה יותר מדי, אבל אם כבר שאלת, אני אגיד לך. כשאדם אכל, מה המקרה שלנו? אכל חתיכת לחם קטנה, וזהו, הוא לא רוצה לאכול יותר. באת הביתה, אשתך עשתה חלות, עשית לטעום, כדי להגיד לה מחמאה. להגיד לה כל הכבוד אשתי, איזה חלה טעימה יצא. כן, ככה ראוי לעשות דרך אגב, תואמי החיים זכו. לטעום, כדי שלידו שהחלה טעימה, שלא בשבת פתאום החלה לא תהיה טעימה, יתחיל בלגן. טעם לפני כן, לא טעים, לך תקנה. פתרנו את הבעיה. כן, זו הסיבה, זה משום שלום בית. יש עניין לטעום את האוכל לפני הסעודה. בשביל שיהיה לו שלום בית. ישתוק, לא כולם מסוגלים. יש כאלה, ישתבח שמו, זה מעבר ליכולות שלו. הוא, יש לו גנים, עצב עצבני, ישתבח שמו לעד. אם זה לא יהיה טעים האוכל בשבת, הוא יתפרץ וישתולל, לא יעזור שום דבר, לא יעזור בדין. הוא יעשה את הבלגן שלו. אז אומרים לו, תטעם את האוכל לפני שבת. תראה אם האוכל טעים. טעים לך, הכל בסדר, לא טעים לך. לך תקנה אוכל חדש, לך לקטר, תמצא אוכל חדש, או שתכין לבד, מה אתה רוצה? עכשיו ככה. אז אנחנו למדנו עכשיו שאם אדם מסיח דעתו מסילוק שולחן, סילוק שולחן, אדם בא הביתה, טעם, חשב חתיכה מהלחם, פחות מכזית, אחרי זה רוצה לאכול חתיכת עוף, חתיכת שניצל, חתיכת נקניק, חתיכת גבינה צהובה, לא ביחד כמובן, כן? צריך לברך על זה או לא צריך לברך על זה? אומר הרב עובדיה, צריך לברך. הרב משה לוי אומר, לא צריך לברך. אז הטענה שהעיקרית של הרב עובדיה, הוא אומר, כשאכלתי עכשיו לחם, פחות מכזית, זה נקרא סילוק שולחן. אני ממשיך לשבת על שולחן? מי אוכל? פחות מכזית, לא יושבים על שולחן. ואין לך ראיה יותר גדולה שסילקתי שולחן, שהרי לא נטלתי ידיים. כשלא נטלתי ידיים, מה ההיגיון שלא נטלתי ידיים? הוכחתי לך שאני מתכוון לאכול, כמה? פחות מכזית, נכון? אז ממילא, כיוון שאני אכלתי פחות מכזית, והוכחתי שאני לא רוצה לאכול יותר מכזית בזה שלא נטלתי ידיים, שמע מינה שכשסיימתי לאכול את החצי כזית הזה, סילקתי ידי לגמרי מהפת. סילוק שולחן. ובסילוק שולחן צריך לברך בין ברכה לפניו ובין ברכה לאחריו. בין דברים שבאים מחמת הסעודה, בין דברים שלא באים מחמת הסעודה. בדרך כלל זה לא שכיח. זה מקרה שצריך לתת עליו את הדעת. אם הוא עדיין באמצע האכילה. אבל תכלס, הסברה הזו היא אמיתית, היא נכונה. סילקת שולחן. נכון או לא? אם אתה עכשיו אכלת פחות מכזית. הילדות שלי שואלות, כמה, פחות מכזית או יותר מכזית? יפה, אז בסדר, הוא לא יברך. בגלל שדעתו אחרי זה לאכול יותר מכזית, אז תחילת הסעודה כבר נחשבת כסעודה. אף על פי שאמרתי שיש פוסקים שאומרים שכדאי לברך לפני כן, לאכול כזית בהתחלה מיד, לאכול כזית ואחרי זה לאכול סלטים.
אני ככה משתדל להחמיר, אני לא אוכל את הלחם לבד. אוכל אותו יחד עם סלטים, אבל לא אוכל סלטים לבד. הבנת? מטבל את הלחם, את הכזית הראשונה, מטבל אותה בסלטים, כמנהג הספרדים, מטבל אותה בסלטים, אבל לא אוכל סלטים לבד, עד שלא אכלתי כזית. זה לא מפריע לי. גם ככה אנחנו אוכלים את זה יחד עם סלטים. עם המטבוחה, עם הדברים, עם הדגים, כל אחד מה שהוא רגיל. אז במילה יוצא שאתה אוכל קודם כל כזית לחם, אחרי זה אוכל שאר סלטים. יפה. אז יצא לנו שבאמת מי שאוכל פחות מכזית לחם, יכול לברך על האוכל שהוא אוכל אחרי זה. למה יכול לברך על האוכל שהוא אוכל אחרי זה? כיוון שאין לו פה סעודה, יש פה סילוק סעודה, סילק ידו מן הפת. ביין זה בעיה. ביין זה בעיה. מה הדין אם שתיתי מעט יין, ואני לא רוצה לשתות יותר יין? האם אני עכשיו אברך שהכל נהיה בדברו על המים או על הבירה, או לא אברך שהכל נהיה בדברו על הבירה? זה קורה לי בברית מילה, או בחתונה. מקרה הכי קלאסי זה חתונה. אני בא לחתונה, מקדש את הזוג. סברי מרנן, ברכה ראשונה, בורא פרי הגפן, נכון? אני שותה גם, אני הרב שותה, החתן שותה. מה? אין חובה למקדש לשתות רבים? לא. לא חייב. לא חייב. כי אין חובה ביין בכלל. מתי חייב לשתות מלוא לוגמיו? כשיש חובה ליין, בקידוש. אבל בחתונה אפשר להביא גם ערק, קוניאק, וויסקי. אין חובה ביין בחתונה. לכן מעיקר הדין לא חייב לשתות מלוא לוגמיו. אני משתדל להחמיר. אבל דוגמה, בירכתי סברי מרנן, בורא פרי הגפן. תם טקס חופה וקידושין של פלוני אלמוני. משתבח לילה, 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 ריקודים, שמחים, יאללה. ואני, לפעמים, רוב הפעמים אני הולך. יש מקרים שזה מישהו מאוד קרוב, אני חייב להישאר איזה רבע שעה, 20 דקות, כמה שאני יכול. להביא לך משהו לשתות, תביא בירה. סוף סוף אפשר לשתות בירה מהחבית, ככה טובה, קרה, בירה. אני צריך לברך על הבירה הזו, או לא צריך לברך על הבירה הזאת? מה השאלה? בירכתי בורא פרי הגפן. האם בורא פרי הגפן שבירכתי לפני כן פותר לי את הבירה שאני רוצה לשתות עכשיו בחתונה, או בברית מילה, אותו דבר. גם בברית מילה יש יין. האם פתרתי או לא פתרתי? זו השאלה. התשובה היא, בדיעבד פתר. איך? כן. אני לא יודע מה רב עובדיה בזה מה אומר. מה הרב דוד אומר? שלא יברך. אפילו בעל כורחו. כלומר, אפילו שהוא סילק ידו מן היין. אפילו שהוא סילק ידו מן היין. כן. וככה הלכה למעשה. הלכה למעשה, ספק ברכות להקל. אפילו שסילק דעתו מן היין. אני באופן אישי לא אוהב יין. זה לא משקה שאני יודע שאני אשתה אותו אחר כך בחתונה, אני אשתה יין. אלא אם כן הביאו איזה יין מאוד משובח. הדין כזה שאולי אני אוהב, אבל בדרך כלל אני לא שותה יין. בירה. אפילו שהסחתי דעתי מן היין שאני לא שותה יותר יין, כיוון שאני עכשיו, בכל זאת, בירכתי בורא פרי הגפן, פתרתי את המשקה הזה. פתרתי את המשקה הזה, ולכן אני לא מברך על הבירה שאני שותה בקידוש ובסעודה. בסדר, רבותיי? כן, מה שאלתך? אני מדבר לזמור. פחות מכזית... אה, שאלה יפה. שאלה יפה. הוא שואל, רגע, אני אחזור על השאלה בשביל המאזינים. הוא שואל שאלה יפה. אדם שאכל פחות מכזית לחם, פחות מכזית לחם, ואחרי זה בא לו מזונות, בורקס. האם יברך על הבורקס או לא יברך על הבורקס? זה לא מספיק, סילק ידו. זה לא מספיק. כי זה ספק לחם. סילוק לא מספיק לברכה ראשונה. סילוק לא מספיק לברכה ראשונה. מרן פסק שבאוכל סילוק שיח דעתו לא נחשב. סילוק שולחן. גם סילוק שולחן. שיח דעתו.
לא רוצה לאכול יותר, ואחרי זה התחרט. מרן עשה חילוק בין אוכל למשקה, נכון? על אוכל לא יברך. שאלה יפה. לא יברך. לא יברך, שאלה מורכבת. לא להסתבך עם זה, כן? כי הבן איש חי אומר, למה לא מברכים על עוגה באמצע הסעודה? בגלל שזה ספק המוצי. ספק המוצי. אז ממילא גם המקרה הזה, כיוון שזה ספק המוצי, הבורקס הזה ספק המוצי לא יברך. מה יעשה במקרה כזה? וואלה. יצא החוצה ויחזור. יצא החוצה ויחזור. כן. אבל זה כבר נהיה מורכב. נהיה בעייתי. הילדה שלי הרבה פעמים אומרת, דאב, אני יכולה פחות מכזית, פחות מכזית, פחות מכזית. רוצות לתת ביס בלחם, פחות מכזית. כיף להם כזה. בלי לשלם מס הכנסה, בלי לשלם נטילת ידיים, ברכת המזון, בלגן. רוצים לברך ככה חתיכה קטנה מהלחם, ולפתור ולתת ידי חובה. אז מותר. אין בעיה, מותר. רק השאלה היא, מה יהיה אחרי זה עם בורקסים וזה, זה בעיה. לכאורה זה בעיה, כן. אבל שאר דברים יברך עליהם. כמו שאמרתי, שאר דברים יברך עליהם, ויוצא בהם ידי חובה. טוב. מה עוד יש לנו? כן, מחלוקת עכשיו. מרן כותב ככה. אם אחר שברך על הפת שלחו לו מבית אחר, שאינו סמוך עליהם. עוד נקודה חשובה שאני רוצה להגיד, מי שהביאו לו יין באמצע הסעודה, הביאו לו יין באמצע הסעודה, האם יברך עליו או לא יברך עליו? כן, אתם מבינים את השאלה? בשבת. בשבת. דווקא בשבת אני שואל. אדם עכשיו באמצע הסעודה, הגיעו לו יין, הביאו לו יין. הוא נמצא באיזה מקום, באירוע, או בית מלון, מישהו בא אליו, אומר לו, בוא, תתכבד, תתכבד נא, יין המערה. יין קוברנה סוביניון בציר 2014, משהו, שופרה דה שופרה. משהו טוב. תתכבד נא. יברך או לא יברך? עכשיו, מה השאלה? הרי הוא ברך בקידוש. אז מה יברך עכשיו? כן? אז הייתי בא מזה בית מלון, וראיתי גם כמה פוסקים שכותבים את זה, שרק אם הוא רגיל לשתות יין בסעודה, אז הוא לא יברך. אבל אם הוא לא רגיל לשתות יין בסעודה, יברך. כן? ואחר המחילה, אחר המחילה, וראיתי שם הבחור שבירך. אומר, אני לא רגיל. אני לא רגיל באמצע הסעודה. והיה לו בקבוק יין. הוא קנה בקבוק יין. רק בגלל שהוא לא רגיל בבית, אז הוא ברך על היין. הבנתם? כאילו בבית הוא לא רגיל לשתות יין, פה לא יודע מאיפה הביא בקבוק יין, כנראה הביאו לו, לא יודע מה קרה שם, אבל היה לו בקבוק יין. איך אני יודע מזה? הוא מזג לי. הוא מזג לי, שמעתי אותו מברך. אמרתי לו, למה בירכת? הוא אומר, כי אני לא רגיל לשתות באמצע סעודה. ומאחר המחילה זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי ברגע שאני עכשיו... ברגע שאני עכשיו מברך בורא פרי הגפן, אני מקווה לשאור, לפתור את שאר המשקים שנמצאים אצלי על השולחן. זה דבר ידוע. כשאני מברך בורא פרי הגפן, אני מתכוון לפתור את שאר המשקים שנמצאים על השולחן. נכון? אנחנו אומרים, הבן איש חי אפילו יש לו לשם ייחוד קודשי ברוך הוא במיוחד בשביל זה. שהרי אני מתכוון לפתור את כל המשקים שנמצאים, שנשתה באמצע הסעודה. אז תוסיף לזה, עכשיו גם בדרך כלל, בדרך כלל, כשאתה... אני טוען בדרך כלל שכל אדם הוא נמצא אורח בבית שלו. אתה לא יודע מה אשתך תפתיע אותך. מה פתאום היא מגישה לך זה, פתאום היא אומרת לך... למשל אצלי עכשיו, אני יושב שולחן, אני לא רגיל לשתות יין. אבל יש מצב מאוד מאוד סביר, שאשתי תגיד לי, לפני כניסת שבת, פלוני אלמוני בא, שם לך בקבוק יין משובח, אמר זה לרב לכבוד שבת. ואני אשתה אותו, כי זה יין טוב. אני לא רגיל לשתות יין. כלומר, כשאני מברך בבית שלי, אני מדבר על עצמי ועליכם גם, על כולם, כשאתה מברך בורא פרי הגפן בבית שלך, אתה רגיל לפתור את שאר, את כל מה שיבוא אחר כך, אפילו שאתה לא יודע מה יבוא אחר כך. כולנו נחשבים אורחים היום בבית שלנו, ככה אני טוען. כולנו נחשבים כאורחים בבית שלנו. אלא אם כן אתה גר לבד.
למה אני נחשב אורח בבית שלי? וכי אני יודע מה אשתי הכינה? איך? גם, אתה לא יכול לדעת, הפתיעו אותך, הפתיעו אותך. אמרתי לך, אצלי בכל אופן יכול להיות הפתעות, וגם אצלך יכול להיות הפתעות, שמישהו יביא לך בקבוק יין. מה, אין מצב שמישהו יבוא לך, תשמע, ראיתי יין טוב משקניתי לך יין משובח? זה יכול לקרות, זה יכול לקרות. למה לא, מה? איך? מה פסגות? אליהו? כן, הנה החבר'ה של פסגות איתנו. אז מה אתה אומר אליהו? יש מצב שיביאו לך יין באמצע הסעודה או לא? מה אתה אומר? לא שומעים אותך טוב. לא חשוב, לא חשוב. בקיצור, לדעתי לא יברך על היין. לדעתי הקטנה לא יברך על היין, למה סתם, במיוחד אם אתה מבית מלון, בוודאי לא יברך על היין. בית מלון, אתה מסכים איתי? בטח, מה זה? אנשים עוברים עם בקבוקים. עובר עם בקבוק, מוזג לך. אז עכשיו אני עכשיו מברך על בורא פרי הגפן על הקידוש, אני יכול להגיד לך, אני לא רגיל לשתות יין, ואני לא יודע מה יהיה פה, אני אורח פה. אני אורח. עכשיו, השאלה היא, מה הדין במקרה, ישבת לאכול סעודה, הביאו לך ג'חנון, השכנים הביאו לך ג'חנון, באמצע הסעודה. מברך על הג'חנון או לא מברך על הג'חנון? הבנתם? השאלה אם רגילים לשלוח אחד לשני. לא רגילים, אבל הפתיעו אותך. לא רגילים, הפתיעו אותך. מחלוקת מרן והרמה. מרן כותב, שלחו לו מבית אחר שאין לו סמוך עליו ולא היה דעתו על הדורון, אפילו מדברים שדרכו ללפד בהם את הפת, צריך לברך עליהם כדין נמלח. הגעה ולא ראיתי נזרים בזה, ואפשר דעתם עד סתם דעת אדם על כל מה שמביאים לו בסעודה. אדם יושב עכשיו לסעודה. טוב, אז קודם כל שיהיה ברור שמדובר באדם בבית שלו. אם אתה יושב לאכול פה, אנחנו מביאים פה ארוחות צהריים הרבה פעמים, נכון? לאברכים. יושבים פה לאכול. אברך עכשיו קיבל מנה שניצל, ברוך אתה השם, אני קודם לאכול, הוא מוציא לכם מן הארץ. פתאום מישהו בא עם צ'יפס. בואו, קח קצת צ'יפס. השלישי בא לך עם נפפונים, מלפון חמוץ. ודאי שלא יברך. למה? אתה אורח פה. זה ברור. אתה נקרא שאתה אורח. במקרה שאתה אורח, זה ודאי שלא יברך. אז אמרתי, בבית אתה גם נקרא אורח. לא, אני עכשיו פותח את המקרר, לא, זה ברור שאתה לא מברך. כי דעתך על כל מה שבא יש בבית. החידוש הוא שהביאו לך את זה מחוץ לבית. בא לך בן אדם עכשיו מחוץ לבית, הביא לך עכשיו איזה, אני יודע, שניצל. אתה באמצע הסעודה, בא לך בן אדם, אומר לך, אשתי עשתה שניצלים, משתבח שמונת באו, אורחים נתקעו, קורונה לקורונה, הנה יש לך פה, קח לך בוא תעזור לנו את זה. הבת של אשתי הבריאה, שעוממת מהקורונה, מבשלת עוגות, מפה עוד לא הודעה חדשה. וואי, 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 מהבוקר היא במטבח, עוגות, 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 אוכל, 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 אוכל. וזה בטטות, כולם נהיים בטטות בבית, אתה יודע, זה לא, מישהו אוכל את זה גם. אז אני מדרבן אותה, תחלקי לשכנים, תכף תתני לדודים, מישהו, רק תחלקי, מספיק כבר, תוציא את זה מהבית. לפעמים אני אומר, לקחי את כל העוגה, תתני אותה. יפה, עשית עוגה, הכל טוב ויפה, טעים, תני לאמא לטעום, מספיק. סוכר, זה לא בריא, זה גם סוכר, גם זה, גם שומן, גם השתבח שמולד. אז אתה יושב בבית, פתאום, הופ, הפתעה, מגיע לך איזה עוגת מרמולדה עם שוקולד וזה, וכיף כיף וכל מיני מטעמים שהיא עושה שמה. מברך על זה או לא מברך על זה? אז מרן אומר, אם מברך על זה, ג'חנון באמצע סעודה זה מקרה קלאסי. זה קרה לי כמה פעמים. אתה יושב לאכול, פתאום השכנים מורידים לך ג'חנון. מברך עליו או לא מברך עליו? ספק ברכות להקל. כמו שאתם יודעים, אנחנו אומרים סבל נגד מרן.
אנחנו אומרים סבל נגד מרן, ספק ברכות להקל. במקרה הזה, אנחנו אומרים סבל נגד מרן. למה? כי הרמ"א כותב, ולא ראיתי נזרים ואפשר שסתם דעת בני אדם על כל מה שמביאים לו בסעודה. לא, אתה לא רגיל שמביאים לך באמצע הסעודה, אולי אתה עכשיו עברת לשם את הדי חדש. בדירה הקודמת שלך לא היו מביאים לך מדי פעם הפתעות? לא? אתם? גם אנחנו. אבל אצל ההורים שלי כן היה. החוזר אז נותנים לשם כאלה. לא היו מביאים? כן, אתם מביאים, היו מביאים, נכון? פתאום, אתה יודע, פתאום יש לה המון ג'חנונים, מורידה לשכנים, למה לא? מה? לא, אה? מוזרים? טוב, אז באיזה מקרה אדם קבוקים, דברים שאין בהם תורת תואר לחם, איך קוראים לזה גם כן, אמרנו כדורי שוקולד שיש בהם ביסקוויטים, מברך עליהם באמצע הסעודה, כי אין להם תואר לחם. אין להם תואר לחם, ולכן ברכתם בורא מיני מזונות, ליבה דכולי עלמא. ביסלי גם כן, מברך עליו באמצע הסעודה. זהו. ביסקוויט? יש לו תואר לחם. הוא איבד תואר לחם. ברגע שהוא מקבל צבע, הוא מקבל צבע חום, הוא איבד תואר לחם כבר. ברגע שאיבד תואר לחם, אין לו תואר לחם, הוא כבר אין ברכתו בורא מיני מזונות. אבל יש בו דבר, הרבה להתאים אבל. לכן ברכתו בורא מיני מזונות. לכן ברכתו, כיוון שהביסקוויט בתוך הכדורי שוקולד באים לטעם, לתת טעם טוב, לכן ברכתו בורא מיני מזונות, ובנוסף לזה, אין לו תואר לחם, לכן מברכים עליו באמצע סעודה. לא, אלפא חורס לא מברכים עליו באמצע סעודה. למה לא? כי אבל הוא בא לטעם. הוא בא לטעם. כמה שזה מעט קמח, הוא בא לטעם. הוא בא לטעם ברכתו מזונות. ברכתו מזונות, כל דבר שברכתו מזונות ואם קבעת עליו סעודה, ברכתו המוציא לחם מן הארץ, לא מברכים עליו באמצע סעודה. כך כותב הרשב"א. כל דבר שאם קבעת עליו סעודה, תברך עליו המוציא לחם מן הארץ, אפילו שכרגע מברך עליו בורא מיני מזונות, אין מברכים עליו באמצע הסעודה. וצריך לחשוש לדעת הרשב"א הזה, ולכן, לכתחילה, לחוך לא מברכים באמצע הסעודה. ברור, ג'חנו לא מברכים באמצע הסעודה. זה דברים שבאים ללפת בהם את הפת, ובאים להסביע. אפילו דבר מתוק שאתה אוכל אותו, לא מברכים עליו באמצע הסעודה. בסדר? יופי. הלכות לשון הרע, תביא לי חובת הלבבות, נקרא חלק א'. יש מושג שנקרא לא תלך רכיל בעמך, פרשת השבוע. לא תלך רכיל בעמך. דיברתי על זה, אני אסביר את זה גם בשביל הצופים. אליהו היקר ואהוב ליבי, התגעגעתי לך אליהו. הזקן שלך, מה זה יפה, השתבח שמו לעד, כל הכבוד. תשמעו, יש מקרה, מושג, ההבדל בין רכילות ללשון הרע. לשון הרע זה דבר רע. כשאני אומר על מישהו שהוא גנב, אני אומר על מישהו שהוא פושע, אני אומר על מישהו שהוא רוצח, אני אומר על מישהו דבר רע, זה נקרא לשון הרע. דבר פשוט. אני בא עכשיו למישהו, חס ושלום, אומר לו, תדע לך, פלוני אלמוני גנב. סתם. הוא עשה עבירה כזאת וכזאת. או אני אומר לך שהוא לא חכם, הוא טיפש. או שאני אומר עליך שהוא, חס ושלום, עושה עבירות בסתר. זה נקרא לשון הרע. סיפרתי דבר רע על החבר שלי. יש מושג רכיל, לא תלך רכיל בעמך. מה זה לא תלך רכיל בעמך? לא תלך רכיל בעמך זה אומר, אל תהיה כמו הרוכלים
שהולכים וקונים סחורה ממקום אחד ומוכרים אותה במקום אחר. אפילו שאני לא מספר דבר רע, אלא אני רק גורם קנאה בין שני בני אדם, זה נקרא לא תלך רחיל בעמך. כשאני בא לבן אדם ואומר לו, פלוני אלמוני אמר עליך ככה, פלוני אלמוני אמר עליך ככה, וזה ככה והוא ככה, אני מסכסך בין שני בני אדם, אפילו שלא אמרתי כלום. למשל, אישה באה לבעלה, אומרת לה, למה בעלך לא עזר לך לנקות השולחן? לא תלך רחיל בעמך. זה לב של רחילות. מה את מתערבת? בשביל מה את מסכסכת בין בעל לאשתו? וזה קורה מאוד, הרבה פעמים. האמא, החמה, לפעמים בלי כוונה, מחממת את הקלה. מה זה? בעלך לא קונה פרחים לשבת? בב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 
וואי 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 וואי, כמה הקדוש ברוך הוא שונא את זה, כמה הקדוש ברוך הוא שונא את זה, חמור מאוד, חמור מאוד. מה סך הכל אמרתי? למה הוא לא קונה פרחים לשבת? על זה התורה אומרת, לא תלך רחיל בעמך. כשאני בא עכשיו, אומר לך, אני ראיתי את בעלך, הולך במקום פלוני אלמוני, מה הוא עושה שם? ראיתי אותו מסתובב ברחוב טלללללללללללה, מה הוא בעלך עושה שם? שמה את אומרת לו? יכול להיות שבן אדם היה חייב ללכת לשם, שמה אתה צריך לספר את זה לאשתו? זה נקרא לא תלך רחיל בעמך. ורבותיי היקרים, תדעו לכם, באבון שנאת חינם, חרב בית המקדש. אנשים משורממים, אני באמת לא מבין מה אכפת לי בכלל, ראיתי פלוני, ראיתי אלמוני, מה אכפת לי שאני אלך עכשיו ויספר למישהו, הוא ראה אותו פה, והוא ראה אותו שם, הוא ראה את זה שם, הוא ראה את זה פה, את מי זה מעניין? בשביל מה אתה צריך לעשות כזה דבר? חבל, חבל מאוד. אדרבה ואדרבה, כמה שיותר רחוק להיות מהדברים האלה יותר טוב. זה נקרא לו תלך רחיל בעמך. אומר חובת הלבבות. אתם יודעים מה? בואו נתחיל חובת הלבבות מההתחלה. שער הביטחון. נתחיל את זה לפי הסדר. יום ראשון ורביעי יש שיעור קבוע בעזרת השם. גם ביוטיוב, גם בזום. שיעור קבוע בהלכה, כמו שאנחנו רגילים, ראשון ורביעי, ויום שלישי בשעה, יום שלישי בשעה 10, נכון? בשעה 10 יום שלישי, שיעור באמונה. יום ראשון ורביעי, שיעור בהלכה, כמו היום, שעה 9, לא, נתחיל ב... לא ב-9, 8:30. 8:30. 8:30 רבע לתשע, שיעור ביום ראשון ורביעי. יום שלישי שיעור ב-10, מתחיל בשיעור בשעה 10. ואתם מוזמנים, הקהל הקדוש, שייתן לי קצת חשק בשיעור, למה לבד אני משתעמם פה, זה קשה מאוד ללמוד לבד. טוב, נתחיל עכשיו חובת הלבבות מהסדר, מההתחלה. אמר המחבר, הואילו ביארנו בשער הקודמת חיוב קבלת עבודת האלוהים, מצאתי לנכון להסמיך אליו את הדבר שהוא נחוץ לעובד האלוהים יתברך יותר מכל הדברים, והוא הביטחון באלוהים בכל ענייני האדם. הדבר החשוב ביותר בעולם לעובד האלוהים, למי שרוצה לעבוד את השם, זה ביטחון בהשם. הדבר החשוב ביותר בעולם, מפני שיש בו תועלת גדולה, אין להשגת שלמות בתורה ועבודת השם, יהיה לך שקט לעבוד את הקדוש ברוך הוא, ואין להשגת עושר ושמחה בעולם הזה. רווח כפול ומכופל. א', תוכל לעבוד את השם, בלי זה לא תוכל לעבוד את השם. כלומר, מי שיש לו ביטחון בהשם יכול לעבוד את השם, מי שאין לו ביטחון בהשם לא יכול לעבוד את השם. חד וחלק. זה לא מידה, למשל, מידת העצלנות ומידת הזריזות. גם עצלנים יכולים לעבוד את השם. הוא עצלן, אבל הוא עובד את השם. עד שהוא זז, עד שהוא זז, אבל הוא עובד את השם. אתה לא יכול להגיד שהוא עובר עבירות שהוא עצלן. הוא עושה את זה לאט. זה מידה שהיא צריך אותה, אבל אי אפשר להגיד שאי אפשר בלעדיה. אבל ביטחון בהשם, ביטחון בהשם, זה מידה שאי אפשר בלעדיה. למה? א', אי אפשר להיות בן אדם שמח.
אם אין לך ביטחון, הנה עכשיו תקופה של הקורונה, זה כל כך בחוש. אני רואה את זה על עצמי. תחשבו, כל מקור הפרנסה שלי כביכול נסגר. אין הרצאות. כלום. תרומות ליביע עומר. ברוך השם עדיין תורמים, הרבה מבטלים. או לפחות יש דאגה כזאת. איך תצליח לעבוד את השם יתברך ברגעים כאלה? אם אין לך ביטחון בהשם. יש לך עסק. בלי ביטחון בהשם משתבח שמו לעד, בן אדם קורס. קורס. מרוב דאגה, מרוב לחץ, מרוב חרדה, מרוב זה. איך תהיה שמח ובלי שמחה, רבותיי, אי אפשר לעבוד את השם בכלל. אדם שהוא לא שמח לא יכול לעבוד את בורא העולם, חבל לו על הזמן בשום פנים ואופן. כשאתה לא שמח, אין לך שום כוח לעבוד את הקדוש ברוך הוא. הדרך היחידה שבה אתה יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא זה רק מתוך שמחה. יותר מזה, חובת הלבבות יגיד בהמשך, אם אין לך ביטחון בהשם, אתה מחניף לבני אדם, מחניף לרשעים, כי אתה מפחד מכולם. אולי זה יזיק לי, אולי זה יזיק לי, אולי זה יזיק לי, אולי זה לא יעשה לי, אולי זה יעשה לי. אתה לא יכול, אין לך שקט נפשי לקיים את רצון השם יתברך, תהיה כל הזמן תרדוף אחרי הפרנסה שלך. עכשיו, הבן אדם יש לו שיעור תורה, דוגמה, אתה עכשיו פה נמצא פה, בשיעור תורה, כן? בן אדם נמצא איתנו עכשיו בשיעור תורה. תאר לך שלא היה לך ביטחון בהשם, מכל מבוא לשיעור תורה, היית מנסה לעשות עוד כסף. עוד קליינט, עוד לקוח, זה דרכו של עולם. אם אין לך ביטחון בהשם, אתה גורם לעצמך לעבוד יותר ויותר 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 כדי שיבואו יותר מזומנים. בסופו של דבר אתה חס ושלום לא יכול לעבוד את בורא עולם. אחת התועלות שיש לעובד השם, אומר חובת הלבבות, בהביטחון, בהשגת שלמות התורה ועבודת השם. איך על ידי הביטחון בהשם בן אדם מגיע לשלמות בעבודת השם? כמו שהעבד חייב לבטוח באדוניו, יש לו מנוחת הנפש מהדאגות, והוא יכול להתמסר לעבודת השם. כלומר, כשיש לי שלוות נפש, אני יכול להתמסר לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אבל כשאין לי שלוות נפש, איך אני יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא? אומר חובת הלבבות, כמו שהעבד, חייב לבטוח באדוניו, כך מי שבוטח בהשם, יש לו שלוות נפש לבטוח בקדוש ברוך הוא. יש לי בוס, את הפרנסה שלי הוא ייתן לי, את הצרכים שלי יהיה לי, לחתן את הילדים אני אחתן, מה שאני צריך אני יהיה לי. אם אני יודע שיהיה לי את מה שאני צריך כי בורא עולם דואג לי, עכשיו אני יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא. והוא יכול להתמסר לעבודת השם, למסור את כל המהות שלו. אני עכשיו, אי אפשר לעבוד את השם אם אתה כל הזמן תרות בפרנסה. אי אפשר לעבוד את השם אם כל הזמן אתה תרות בדברים אחרים. איך אני אביא את זה, ואיך אני אביא את זה, ואיך אני אתחתן, ואיך אני אחתן, ואיך אני אמצא, ואיך אני אביא. אם אתה לא בוטח בהשם, בסופו של דבר אין לך שלוות נפש לעבוד אותו. הדרך היחידה שבה תוכל לעבוד את הקדוש ברוך הוא זה שיהיה לך שלוות נפש, תוכל לעבוד אותו. וזו מתנה אדירה, מתנה אדירה. יש לנו אבא גדול, למה לא נשען עליו? יש לנו אבא אין סופי, השתבח שמו לעד. יש לנו אבא, הוא לא יעזוב אותי לעולם. כיף לי להישען עליו. אני יכול לסמוך עליו. אני יכול לשים עליו את כל הבעיות שלי. כמו שאמר דוד המלך, אשליך על השם יאהבך והוא יכלכלך. איזה מתנה זה ביטחון בהשם. חובת הלבבות משכנע אותנו לפתוח בהשם, אבל האמת היא שזו המתנה הגדולה, הכי גדולה בעולם. אני אומר לך, יש לך אבא גדול, אני מגלה לך שיש לך אבא עשיר, אבא גדול, אבא רופא, אבא שהוא בעצם הכל, ואתה אומר לי, לא בא לי לפתוח עליו, צריך להיות טיפש. איפה השכל שלך, בן אדם? אומר חובת הלבבות, ואי אפשר לו לאדם להיות משוחרר מדאגות, אלא אם כן הוא בוטח בהשם. אין מצב בעולם שאתה יכול לבטוח בקדוש ברוך הוא, שאתה יכול להיות משוחרר מדאגות. תסתכלו עכשיו, קורונה. אנשים משתגעים, חיים בחרדות, בפחדים, אבל יש בורא עולם, נשמה, מה אתה מפחד? אני לא מצליח להבין אותם, אני באמת לא מצליח להבין אותם.
אני מצליח להבין אותם אחרי שאני מתאמץ, שמפחדים וזה וכו' וכו', אבל אתה בידיים של הקדוש ברוך הוא, בונו של עולם, מי אתה מפחד? אתה בידיים הכי טובות בעולם. וזה מה שאומר חובת הלבבות, ואי אפשר לו לאדם להיות משוחרר מדאגות, אלא אם כן הוא בוטח בהשם, מפני שאם הוא לא בוטח באלוהים, הוא בוטח במישהו אחר, או בבני אדם, או באושרו, או בחוכמתו וכוחו, וכדומה. אם אתה לא בוטח בקדוש ברוך הוא, על מי אתה בוטח? בבני אדם? הנה תראו, נגיף קורונה, כל העולם כולו, טובי המדענים בעולם, מיליארדים של דולרים, מיליארדים, טריליונים של דולרים, משקיעים כדי למצוא חיסון לחיידק, תרופה. אין לנו על מי להישען אלא אבינו שבשמיים. אין. אין יכולת לפתור בעיות. מישהו יכול לפתור את הבעיה עכשיו הכלכלית במדינת ישראל? טובי המומחים בעולם, מה אתה יכול לעשות? אסור לצאת מהבית. אומר חובת הלבבות, אם אתה לא בוטח בקדוש ברוך הוא, אתה חייב לפתוח על משהו אחר. או על הכוח שלך, או על החוכמה שלך, או על החברים שלך, או על הממשלה שלך, וכולם ללא יוצא מן הכלל, לא יכולים לעזור לך. אף אחד בעולם לא יכול לעזור לך. רק בורא עולם. ומי שבוטח במשהו אחר חוץ מהשם יתברך, מסיר האלוהים השגחתו מידו ועוזב אותו ביד מי שבטח בו. זה פחד פחדים. חובת הלבבות מבטיח, מי שיבטח במשהו אחר חוץ מהשם יתברך, מסיר האלוהים השגחתו מעליו ומניח אותו ביד מי שבטח בו. לך תסתדר לבד. פשוט מאוד תסתדר לבד. זה מפחיד. השם יצילנו. מה תסתדר לבד? אומר לך הקדוש ברוך הוא, או אני, או כוחי ועוצם ידי, או הממשלה, או מישהו אחר. ולכן נער ראיתי גם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזב וזרום מבקש לכם, מי שבוטח בהשם, לא משנה מה עובר בחיים. קורונה זה משבר שלא היה מעולם. מעולם. מאז שהעולם התפתח, מטוסים וכו', לא היה משבר ששיתק את העולם בצורה של החיידק קורונה, שיתק את הכלכלה, שיתק את, כל הענפים, טיסות, חברות תעופה, קורסות. נער ראיתי גם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזב וזרום מבקש לחם. כל היום חונן ומלווה וזרעו לברכה. מי שמחובר לקדוש ברוך הוא, מי שבוטח בקדוש ברוך הוא, נער ראיתי גם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזב וזרום מבקש לחם. לא יחסר לו כלום כל ימי חייו. למה? שורש הברכות בעולם. אני מכיר אנשים עכשיו שעושים מיליונים. עושים מיליונים. מיליונים. מכונות הנשמה. סוחרים של מכונות הנשמה. יש כאלה. סוחרים של מכונות הנשמה עושים מיליונים. סוחרים של בדיקות דם, של מכונות של בדיקות דם, של מסכות. סוחרים של אוכל שעושים מיליונים. מהפניקה של בני אדם. הקדוש ברוך הוא, אין לו שום בעיה לשלוח פרנסה לבן אדם. רק העיניים שלך צריכות להיות נשואות לקדוש ברוך הוא, רק אליו. ואם תסתכל על מישהו אחר, אלוקים ישאיר אותך למזל, שלך. מה מגיע לך במזל שלך תקבל. כל אחד נולד עם מזל. כל אחד נולד עם מזל. יש בן אדם שמקבל, יש לו מזל טוב, יש בן אדם שיש לו מזל פחות טוב, וכל אחד לפי המזל שלו. אחים יקרים, נסכם ונאמר, אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. השם יתברך יעזרנו שבעזרת השם יאמר די לצרותינו, תיגמר מגפת הקורונה מעם ישראל במהרה, שיאמר השם בעזרת השם ישלח רפואה שלמה לכל החולים, פרנסה טובה, אריכות ימים, בריאות ושלווה, ששון ושמחה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. חבר'ה של פסגות, השם ישמור אתכם צדיקים שלי. כל טוב, בשורות טובות, לילה טוב. נתראה ביום שלישי בשעה 10 בעזרת השם.